שלום, היום אנחנו נציג את המחלקת גבס 10-8, דבר פצצה להיט לכל אנשי הגבס שעובדים ב-10-8 אימפקט ומבריגים לאט לאט. בואו תראו איזה כיף לעבוד עם הכלי הזה, גם קל, גם נוח. בבקשה. ממש תענוג של כלי, כמובן אפשר לעבוד קונסטרוקציה ברגע שלא צריכים לתפור את הגבס. כלי מאוד קל, נוח, שמים אותו בחגורה, מה יותר טוב מזה?